הלכתם רחוק. בשביל להגיד שבנק הפועלים הוא בנק של מקצוענים, לא צריך את כל הג'רס הזה. מספיק להגיד שיש מומחים להשקעות, לפנסיה, למשכנתאות, לעסקים גדולים, גם קטנים. לא צריך. בר, נשמה, לא צריך פה אקשן. יש לכם פה טכנולוגיה מתקדמת שיודעת לחזות מגמות בחשבון. תקשיבו, לא היה דבר כזה בישראל, ועכשיו זה אצלכם. וואלה. לך. גם אפקטים מיוחדים? לא צריך. צריך פשוט לספר על המקצוענים במרכזי הייעוץ החדשים ברחבי הארץ שישקיעו בכם עד שתהיו מרוצים. ואתם יודעים מה? גם אותי לא צריך. אנחנו כאן בשבילכם. בסניפים, באפליקציה, בטלפון או באתר. טוב, חזרתי. רק המקצוענים של בנק הפועלים מביאים לכם את פועלים פרו. סטנדרט חדש של בנקאות מחוברת בקצב שלכם. מקצוענים שפועלים בשבילך, בנק הפועלים. אמא, פטס, אנשתי מה... לא צריך, ציון, לא צריך. סתמי, לבשתי את הדבר הזה, אמרת לי, תבוא וזה...